השייט? רק לזקנים. אז זהו שלא. ב-2019 יש המון אוניות, עם המון אטרקציות שמתאימות לכל המשפחה, וגם לצעירים שביניהם. השייט יקר, אני לא יכולה להרשות לעצמי את זה. אז זהו שלא. השייט היום נגיש לכולם. יש מגוון של אוניות, של מסלולים, של חבילות, וכל אחד יכול למצוא משהו בתקציב שמתאים לו. השייט הוא רק בקריבים. היום יש מגוון גדול של מסלולים בכל מקום שרק תרצו. הים התיכון, הים הבלטי, הים הקנרים, הים הבריטים, איסלנד, פיורדים, הים האדריאטי, אנטארקטיקה, דרום אמריקה, אסיה, יפן, רוסיה. אני לא רוצה שיתנו לי חדר מתחת למים. האמת היא שאין חדרים מתחת למים. כל החדרים בכל האוניות מתחילים 2, 3, 4 קומות מעל פני המים. משעמם, מה יש לי לעשות על האונייה? פארק מים, חדרי בריחה, מגלשות מים, מגלשות יבשות, סרטים בתלת ממד, סרטים בארבעה ממדים, סימולטור של גלישת גלים, סימולטור של מכוניות מרוץ פורמולה. מה עושים בערב? הערב זה הזמן הכי כיפי באונייה. אחרי שאכלנו ארוחת ערב, אנחנו יכולים לשבת על הסיפון, לראות סרט ליד הבריכה, עטופים בשמיכה, לנשנש פופקורן, ללכת למופעים בסגנון ברודווי בתיאטרון, ללכת לקזינו, לבזבז קצת כסף, אולי גם נרוויח משהו. אנחנו יכולים לעשות כל מה שבא לנו וליהנות עד השעות הקטנות של הלילה. אני לא אוהבת מקומות סגורים. לא אוהבת מקומות סגורים. לא יכולה לסבול את זה. היום בונים אוניות עם מרחבים ציבוריים גדולים. האונייה היא בעצם ריזורט צף. אבל הפלגות יש רק בקיץ. למען האמת, יש הפלגות בכל עונות השנה. נכון שיש יעדים עונתיים, כמו למשל אלסקה או הים הבלטי, אבל יחד עם זאת יש יעדים שהם בכל עונות השנה, כמו למשל הים התיכון או הקריבים, ולכן תבחרו מה שמתחשק לכם. אמרו לי שהחדרים צפופים. באונייה כל אחד יכול לבחור את החדר המתאים לו. יש חדרים עם חלונות, יש חדרים עם מרפסות, יש חדרי סוויטה, ויש גם חדרים שמיועדים למשפחות. צריך לבוא לאונייה עם לבוש פנסי? מה נסגר עם זה? טוב, אז לא חייבים לבוא עם חליפה ועניבה, גם לא כדאי מצד שני סנדלים ומכנסיים קצרים, אבל בהחלט לבוש מכובד, מכנסיים ארוכים, חולצה עם שרבולים, נעליים סגורות, בהחלט יעשו את העבודה.